למה את כאן? אני פה בשביל בוטוקס. ואת? ניתוח הזה, ועכשיו באתי לביקורת. מה איתך? גם אני בשביל ניתוח הזה ובאתי לביקורת. אוקיי, ואת? עשיתי הרמה ואני פה לביקורת, וכמובן בוטוקס גם כן. אנחנו דבר ראשון בדקנו מה קורה בגזרת החזה. לא תאמינו, חזה גדול, כדורי ומתפרץ, זה אאוט. מעכשיו נשים רוצות חזה טבעי, עם סיליקון כמובן. היה לי חשוב ללכת ברחוב ושלא ידעו שעשיתי. מה יחשבו? שיחשבו שזה טבעי. אוקיי. שלי. לא רציתי שיראו, רציתי ללכת עם בגד ים, שיראו פשוט שיהיה לי חזה יותר מלא. רציתי את הלוק טבעי, שלא הבולט את הכדור הזה שהיה קודם עושים. מה שאפיין את העשור הקודם זה יותר באמת המראה העגול, המראה של פושה. בשביל זה אנחנו מקבלים השתלים האלה. עם כמו פמלה אנדרסון? פמלה אנדרסון זה דוגמה קיצונית של זה. מה שמאפיין את העשור הבא זה מראה שיהיה טבעי יותר. עכשיו, אני אגלה לך סוד, השד של האישה לא נראה כמו חצי כדור. השד של האישה נראה כמו טיפה. והשתלים האלה יודעים לעשות את זה. הם יותר ישרים בחלק העליון, הם יותר מלאים בחלק התחתון, כך שברגע שאני שם שתל כזה אצל האישה בפנים, היא מקבלת מראה שהוא הרבה יותר טבעי מאשר הייתה מקבלת עם השתלים האלה. יותר ויותר גברים צפויים להיפגש עם סכין המנתחים, רק כדי להיות יפים. התחום הראשון שמחקרים יראו שהוא מאוד מאוד מפריע לגברים זה הנושא של החזה. עבודות מראות ש30-60% מהגברים מוטרדים מהמראה של החזה שלהם. דבר נוסף שאנחנו רואים לגברים זה גם הבטן. זה לעצב את זה באמצעות שאיבת שומן ובעיקר באמצעות המסת שומן. מה שאני עושה פה למעשה, אני מפסל את השומן הקיים בצורה של קוביות. החידוש הגדול שמלווה אותנו בין שני העשורים הוא פחות ניתוחים גדולים של מתיחת פנים מסיבית ויותר ויותר התערבויות קטנות. Like that? Can't. Excellent. Can't. Excellent. It's Okay. frozen. Excellent. I can make your neck even better by adding a little bit of Botox, okay? Or slicing with a knife. We won't do it. When you look with lines, it makes you look atsuba, right? So when you look sad, you feel sad. Okay. When you look smooth and happy, that's why babies are happy. Because babies, nahon, are very round and chubby and אין מה לחשוב. Some would say that this is nature, you know, we are getting old and this is it. nature. כן, כנראה שיש גבול ליופי שמייחסים לטבע. הבוטוקס ממשיך להיות סופר פופולרי. If I look in the mirror and I see what Dr. Friedman did here, and what Dr. Friedman did here, and what Zahava did here, the smile, then I feel happy. I feel then I can give back to people. Is there anything you regret that you did? Marriage. In this context, is there anything you regret? לא. מה עשית? כמובן את הרמה, כמה זרקות. מה עם הטבע? להזדקן, טבעי? גם כשהייתי עד גיל 40 אמרתי, הטבע הוא נהדר, אין מה לגעת. לא הבנתי כל אלה שנגעו בדברים, היום אני כבר מבינה.